פעמים רבות אני נשאלת לגבי מקור הידע לגבי האורגזמה הנשית. המחקר הראשון שבדק את העניין באופן המעשי היה מחקרם של מאסטרס וג'ונסון משנת 1957. מחקרם נעשה בתנאי מעבדה בה הם צפו בזוגות מקיימים סקס תוך כדי שהם היו מחוברים למכשירים שבודקים את התגובות והשינויים שהגוף שלהם עובר במהלך הסקס. מחקר כזה כמובן לא יכול היה להתקיים כיום, ואם לא היה מתקיים אז, היינו יודעים הרבה פחות ממה שיודעים על האורגזמה הנשית. המדע כיום יודע להסביר ולתאר מה עובר בדיוק על האישה בזמן האורגזמה, וניתן לראות את ההתייחסות לכך במחקריו של פרופסור ברי קומיסרוק, שבדק ומצא כי בזמן האורגזמה, שימו לב, 30 אזורים שונים פועלים במוח של האישה, אזורים שפועלים אך ורק בזמן האורגזמה ומזרימים דם באופן שעוזר מאוד מאוד למוח. מה שכן, המדע עדיין לא יודע לענות למה עבור מישהי אחת זה כך ועבור אחת אחרת זה שונה. תוצאות מחקרם של מאסטרס וג'ונסון הראו שלאישה ישנם 5 סוגים שונים של אורגזמה, וכי רק כ-20-30% מהנשים מצליחות להגיע לאורגזמה במהלך החדירה ביחסי המין. גם לפרויד היה מה להגיד על בגרותן המנטלית של אותן נשים שאינן מצליחות להגיע לאורגזמה תוך כדי החדירה. אבל הדברים שלו התבררו מהר מאוד כלא נכונים, מכיוון והיו מספיק נשים שלא התאימו לתיאור שעלה מדבריו. הממצאים של מאסטרס וג'ונסון לעומת זאת מחזיקים מעמד עד היום, למרות שבמהלך השנים נאספו הרבה מאוד ביקורת על התוצאות של מחקרם. בסוף שנות ה-70 הגיעה שר אייט, שגם היא חקרה את המיניות הנשית, וביקרה את תוצאות מחקרם בטענה שכדי שהמחקר יהיה רלוונטי מחוץ לתנאי המעבדה, צריך להבין את המבנה התרבותי והאישי של החוויה המינית הנשית, ובכך היא בעצם הטילה בספק כל מחקר העוסק באורגזמה הנשית. קשה מאוד להבין את החוויה המינית והרגשית של כל אישה, ועוד לייצר מזה אחר כך סטטיסטיקה. דעתי האישית לגבי העניין מתוך ניסיון של אלפי נשים שהדרכתי, שחוסר היכולת של האישה להגיע או לחוות אורגזמה, הינו סימפטום של בעיה תפיסתית והתנהגותית שלה ביחס למיניות. אני יכולה לומר בוודאות שכל אישה יכולה להפוך להיות מולטי אורגזמית. אני הצלחתי, והיום אני יכולה להגיד בחיוך שלאחר הסדנה שלי הרבה מצליחות, כי כל אחת יכולה להפוך להיות מולטי אורגזמית. זה רק עניין של שינוי תפיסתי והתנהגותי. הגוף כבר יגיב בהתאם.